פרשננו יעקב ברדוגו. יעקב, תשמע, יש המון ערפל סביב מה הוחלט שם בקבינט. האם ישראל תתקוף, האם לא ישראל תתקוף? בכל זאת, איראן תוקפת אותנו באופן חסר תקדים משטחה. האם ישראל שוב תתבשם ממערכות ההגנה האווירית ותצמצם את האירוע? בואו נחלק את זה לכמה חלקים, העלית פה הרבה מאוד נושאים. ישראל מחויבת לתקוף. יש החלטת קבינט, החלטת הקבינט החליטה. הקבינט המוסמך זה הקבינט המדיני-ביטחוני המורחב. הוא המוסמך והוא החליט אתמול לתקוף. ההחלטה בעינה עומדת. אם אנחנו נראה שמכנסים את הקבינט המדיני ביטחוני שוב פעם, אז תדעי לך שהולכת להשתנות ההחלטה, ויכול להיות שההחלטה תשתנה לרעה, כלומר להתקיפה. כרגע ההחלטה מסמיכה את שר הביטחון, את בני גנץ ואת בנימין נתניהו, ראש הממשלה, לדעת כדי איך להגיב, באיזה אופן להגיב. וצריך להודות ביושר, אני בלילה, על פי כל ההבנות של הישיבות הקבינט שקדמו בשבוע שעבר, ושל ישיבת הקבינט גם אתמול בלילה בתחילת הערב, מרגע שנודע על מתקפת הטילים שהחלה בשעות הערב המוקדמות, 7-8 בערב, שמערכת הכתב"מים יצאה, התפיסה בישראל והחלטת הקבינט הייתה שאנחנו הולכים להגיב. ההלם, אם אפשר להגיד, במובן החיובי, היה מכישלון ההתקפה האיראנית ומעוצמת ההגנה הישראלית. כן. והיא זו שנתנה בעצם את הפאוזה הזאת לפני עוד שיחת ביידן, לראות רגע איך אנחנו מחליטים. יש לנו פה איזשהו... אז זו באמת השאלה, כי אנחנו יודעים הרי במשך שנים איך התבשמנו ממנעמי כיפת ברזל בעזה, והחלנו 20 שנה של טילים, והשאלה עכשיו אם הדבר הזה לא יוריד מעוצמת התגובה. קודם כל הוריד. קודם כל בוא נודע על האמת, הוריד. יחד עם השיחה של ביידן עם נתניהו, שיחה שערכה 25 דקות, היא בעצם שינתה את עוצמת התגובה המיידית. פחות במיידיות. אמרתי, עוצמת התגובה המיידית, המיידית של העניין. ישראל מחויבת להגיב. אין תיאוריה, עכשיו אני אלך איתך מהזווית הפוליטית ליטל, ועד הזווית הקיומית, כי אומרת, כל המארג הזה מחייב את מדינת ישראל להגיב. והיא חייבת להגיב באיראן. היא לא תגיב בחולות רפיח, היא לא תגיב בחולות עיראק, היא תגיב... לא, היא יכולה לבחור גם להגיב בדמשק, אתה יודע, לעשות איזושהי לא, תגובה. לא, את מתקפה באה מאיראן. איראן היא מדינה גדולה, והתגובה הישראלית מחויבת להיות שמה. אני לא רואה ראש ממשלה וקבינט, כולל... אם, בוא נספר רגע אחת את החצי שנה האחרונה. בחצי שנה האחרונה, ביידן התנגד לכניסה לתמרון הצבאי, ביידן התנגד לשיפה, לכניסה שלנו לשיפה. ארצות הברית העבירה החלטה במועצת הביטחון על סיום המלחמה בלי החזרת החטופים, כולל אחר כך עם התיקונים. יש לנו מספיק חילוקי דעות. אתמול הייתה לנו עזרה גדולה מאוד. עזרה גדולה מבעלות הברית שלנו, אבל בואו נספר. צריך לומר, גם המתקפה חסרת התקדים הזו מאיראן לא הזיזה את ביידן מכיסאו, בואו נמתין עם התגובה. אני ראיתי שבוע שעבר, כבר ביום חמישי, יש לי הערכות והשערות שהאמריקאים ידעו על המתקפה. כי ביידן דיבר ביום חמישי שהוא יגן על ישראל ולא יעזור לנו במתקפה. אנחנו נמצאים, כולם עזרו גם לעצמם. מהאמריקאים שלא רוצים בשנת בחירות, מלחמה אזורית וחלה בירדנים שמסכנים את עצמם וכל הבריטים והצרפתים וכל המערכות האחרות. בסוף ישראל חייבת להגיד את המילה האחרונה, ואני אגיד את זה פעם אחר פעם. ישראל גם תגיד את המילה האחרונה. ישראל תגיב. ישראל לא תגיב, היא מסכנת את קיומה. מה יחשוב החיזבאללה? מה יחשוב ברגע זה החיזבאללה? מה יחשבו האיראנים? שאפשר לתקוף את ישראל ומחר האמריקאים לא יהיו להם בקונסטלציה לדבר איתנו? ישראל חייבת להגיב. אני אלך מה שאמר נתניהו, אני אחייב אותו. צריך לחייב את בנימין נתניהו. פה, באולפן הזה, צריך לחייב את בנימין נתניהו. הוא אמר, יירטנו, אכן. בלמנו, אכן. יחד ננצח,
יחד ננצח, זה אנחנו נגיב לאיראן, ואנחנו נגיב וננצח את האירוע הזה. אז ישראל תגיד את המילה האחרונה. אני לא חוזר בי, אני רואה מתקפה, דרך אגב, אני כל כך מבסוט של השמאל הישראלי עליי. הבטחתי שתגיבו עד הבוקר, שישראל תגיב עד הבוקר, איפה התגובה? ועכשיו אני רואה, צריך לחשוב מדתיות כזו, מדתיות אחרת. אני אחזור ואני אגיד, ישראל תגיב, אם היא לא תגיב, אנחנו צריך לחפש מקום אחר.